שלום. פרשת ראה זו פרשה מרתקת, ממש מרתקת. יש משהו ממש מדהים. 10 פעמים לפחות מוזכרת ירושלים לא בשם שלה, אלא המקום אשר יבחר השם, כי אם אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיכם מכל שבטיכם לשום את שמו שם, לשכנו תדרשו ואתה שמה. התורה לא אומרת ירושלים, לא רק פה. בפרשה פה זה כמעט 10 פעמים, בתורה כולה זה כמעט 20 פעם. וירא את המקום מרחוק, וכך מאבני המקום ויעשה מרשותיו. תגיד, ירושלים. לא, התורה לא מגלה את ירושלים. למה? הסיבה היא, אין הברכה שוריה אלא בדבר הסמוי מן העין. והמקום שיש בו הכי הרבה ברכה בעולם, בעולם, שורש הברכה העולמית, שורש הברכה העולמית היא בירושלים, כי שם ציווה השם את הברכה חיים עד העולם. לא רק בבריאת האדם, אלוקים נפח שם באדם נשמת חיים, אלא לעולם, לכל העולם, שורש הברכה הוא משם. ומכיוון ששם זה מקור הברכה, אז המקום הזה צריך להיות שמור, סמוי מן העין. אין הברכה שרויה אלא בסמוי מן העין. לכן לוקח הרבה מאוד שנים, 480 שנה מיציאת מצרים, עד שדוד המלך מגלה שהמקום אשר יבחר השם לשום את שמו שם, זה ירושלים. ועל הדבר הזה, על הגילוי המדהים הזה, כתוב שכינה בו דואג האדומי. כי הוא גילה את המקום שהיה נסתר מאות שנים, מאות שנים, ישרו חכמים והתבוננו, ולא הצליחו למצוא איפה זה המקום הזה. איפה זה המקום שהתורה מדברת? שהקדוש ברוך הוא מסתיר ולא מגלה. כן, המקום הזה זה ירושלים, שמרוב הסתר אפילו יעקב לא רואה אותה. אבא שלו נעקד שמה, סבא שלו קיבל שמה ברכה, אברהם, בי נשבעתי נאום השם, והוא לא מבין את גודל, איך כתוב, אכן יש השם במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. מהמקום הזה מלאה הארץ, דעה את השם, כמה ימים גם יחסים, מהמקום הזה. יש במקום הזה משהו עוצמתי שיכול להשפיע על כל האנושות, על כל היראה מהם ומלואו, תבל ויש ובא. יש פה משהו שהוא תשתית העולם, השורש של העולם כולו, אבן השתייה. זה ברכה עצומה. יותר מכל כספת צריך להיות מחוסה. לכן זה מוסתר. לכן התורה אומרת, המקום אשר יבחר השם, היא לא מגלה. שאם היא תגלה, אולי מישהו יתפוס אותו. כמו שהיום מנסים הישמעאלים לעשות, אבל הם לא מצליחים. אפשר להתנחם. הם משחקים שם כדורגל, הם לא מבינים. הם לא מבינים. איזה עוצמה. הם עושים שם את... לא רוצה לומר איך הם מתנהגים במקום הזה. הם לא קולטים מה יש שם. אולי בתחושה כן, אבל בהבנה לא. אנחנו כן. דוד המלך היה בוכה, אם אתן שנת לעיניי לפפי תנומה. בוכה, עד אמצא את המקום הזה, עד אמצא מקום להשם, משכנות לאביר יעקב, וזוכה לגלות. ואנחנו בניו ובני בניו, גם נזכה לגלות את העושר האינסופי שיש במקום הזה. כשנגלה ונבין ונתפלל, נזכה ונחיה ונראה, עין בעין יראו בשוב השם ציון. אמן ואמן.